שלום, אתם כבר מכירים אותי, הפעם אני לא אשיר, אני אעשה תוכנית מצחיקה. את שאר הפרטים תקבלו מעדי בת דודתי. איי, מצד האבא. שלום, אנחנו עכשיו נעשה תוכנית מצחיקה, שבעצם אתם תוכלו לצחוק עליה ואולי נוסיף עוד קטעים שלה. קבלו איתי לה, וואו! אני עכשיו יהפוך את עדי לשטמן. אתם מכירים את שטמן? טוב, אני לא צריכה להכיר לכם אותו עכשיו. אני אהפוך את עדי לצ'טמן. 3, 4 צ'טמן! דו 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 דו. צ'טמן. תשמעו אותו אומר משהו, רגע. צ'טמן דבר דרך הקקי. נו כבר, אני פשוט יפה. אתה פשוט יפה? יו, אני בחור קול. יו, אני קול. יו, אני הכי קול. יו. ו3, 4 וצ'טמן נעלם ועדי זה חוזרת. לא צריך להיות ככה. עדי חזרה, ראיתם איזה מקסימה אני? ראיתם מה היא דיברה? עכשיו, אני אעשה קסם שלא ראיתי מעולם. נכון, עכשיו ראיתם את צ'טמן. בבקשה, הנה הוא. דור 2. עכשיו, אם אתם יודעים, דור 1 הוא קצת יותר ענק. הנה הוא. דקה, איפה המקום שלו? דרך אתה הקקי. שמע אותי, נכון? הוא... הילה שקט! הוא עייף מאוד והוא הולך לישון. אז עכשיו אני אתן מכה להילה, בוינג, והיא תתעלף. תתעלפי. לא רוצה. אז נתראה... אז נתראה בתוכנית הבאה. ביי! אתם מכירים אותי, אני שרה מאוד יפה. ביי ביי! אני שרה מדהים, לא! אני שרה מדהים. ביי, נתראה מדהים אני שרה!